אז מה אתה שואל? מה השאלה? מה הנושא? אולי השאלה היא קצת גדולה, למה כל אחד מקבל את המראה שהוא קיבל, ואיזה חשיבות יש לייחס? ויודע מה, לפי איך אנחנו קובעים, מה אנחנו עובדים ומה לא? יש פה שני דברים. למה אחד נראה ככה ואחד נראה אחרת? תשובה מאותה סיבה שקיים העולם. אם תבין למה קיים העולם, תבין למה זה יש וזה אין, תבין למה זה נראה כך וזה נראה אחרת. דהיינו, כדי לדעת למה זה נראה כך וזה נראה אחרת, אתה צריך להבין את כל המציאות. זו התשובה לשאלה הזאת. עכשיו, בואו נדבר על נושא יותר, שיותר אפשר להבין אותו בקלות. מה קורה לבן אדם אחד לאהוב יופי אחד, ולאחר לאהוב יופי אחר? כן, מה אתם חושבים? אני חושב שזה קשור ב... מאותה סיבה, שאתמול הסברנו לחבר שלך למה הוא רוצה לצאת עם אישי. אתה מבין מתחבר. יש לו איזשהו חוסר. אוקיי. שמתמלא אצלו. אבל למה? למה בצורה כזאת ולא בצורה אחרת? מה זאת אומרת? מה אמרנו? בן אדם אוהב דבר מסוים. אוקיי, בואו נדבר על זה מההתחלה. בואו ניקח דוגמה. לדוגמה, בן אדם אחד אוהב... נו, דוגמה... מה זה טעם של... לא, יופי נגיד. אחד נגיד אוהב עיצוב כזה ואחד אוהב עיצוב אחר. בואו נדבר על עיצוב. אחד אוהב עיצוב כזה, אחד אוהב עיצוב אחר. אחד אוהב צבעים כאלה, אחד אוהב צבעים אחרים. אחד אומר אני אוהב את התמונה הזאת, אחד אומר אני אוהב את התמונה אחרת. למה? אחד בעיר, אחד בכפר. אולי ש... אולי זה משהו כימי שקשה מאוד להסביר. יכול להיות. יכול להיות. אז הוא בעצם אומר, אולי אין לנו בחירה וככה זה. זה בעצם מה שהוא אמר. כימי, פורשו, אין לנו בחירה וככה זה. אוקיי, זה תשובה אחת. בואו ננסה להבין איך זה עובד בפועל. נו, זה לא מורכב. ברגע שיש צורה מסוימת, אני מחברת צורה מסוימת, כל שאר הצורות הן חסרות לי. עכשיו, אני יכולה בזמן נתון להרגיש צורך דווקא לחוות, ברגע שיש לי חיסרון, אם יש לי צבע שיער מסוים ואני רוצה עכשיו שיער שחור, יש לי חיסרון של הצורה השחורה, אז אם אני אראה משהו שחור, אז זה ירומם לי כרגע את ה... לא תמיד, הרבה פעמים אתה אומר איזה טוב שאני לא שחור. תלוי. שאלה פשוטה. את נכנסת עכשיו לחנות, רואה שתי תמונות. את אומרת, זה יפה, זה פחות יפה. למה? מסיבה מסוימת, כרגע זה מעורר לי צורך מסוים. תסבירי. משהו שחסר בי, חסר לי צבעים אדומים, כי הצבעים, נגיד בתמונה שאני מעדיפה, יש בצבע אדום, ולי הזיכרון של הצבע האדום עושה עוד טוב, מזכיר לי משהו בעבר שעשה לי נורא טוב, אז אני רוצה דווקא תמונה אדומה, שהזיכרון הטוב הזה יהיה איתי, או שחסר לי משהו שקשור לצבע האדום. זה יכול להיות שני הצדדים, ובהזדמנות אחרת, התמונה הכחולה תמצא חן בעיניי. הכיוון, בעיקרון, בן אדם רוצה להרגיש טוב. בסדר? פשוט. בן אדם עושה כל דבר שגורם לו להרגיש טוב, והוא אוהב יותר את מה שגורם לו יותר להרגיש טוב. עכשיו, איך עובד טוב ורע? בעניין אסוציאטיבי. כמו שאמרנו לבחור אתמול, אסוציאטיבית מתחבר לו בראש שכשהוא היה עם מישהו ירגיש טוב, לכן הוא רוצה להיות עם מישהו כדי להרגיש טוב. עכשיו, אותו דבר. אדם הולך לחנות ורואה תמונה. עכשיו, אסוציאטיבית, בתמונה יש הרבה מידע. צורות, צבעים וכו'. עכשיו, כל דבר יש לו משמעות אצלך במוח. לי תסתכלו תמונה ותמונה. שתי תמונות, אוקיי? איזה תמונה יותר יפה? מה אתם חושבים? בוא נדבר על זה. אני חושב שזה... תעצור. אתה חושב שאין תשובה, אבל אני חושב שיש. מה המסקנה שלך? אם אני חושב שיש ואתה חושב ש... מה המסקנה שלך? אם אני חושב שיש ואתה חושב שאין, לאיזה מסקנה אתה צריך להגיע? שאולי יש. אולי יש. עכשיו בוא נבדוק. בוא נדבר על התמונה הזאת ועל התמונה הזאת. שתי תמונות, לכאורה, דומות. כן? מי אוהב יותר את התמונה הזאת שלא יצביע? טוב, אני רוצה את התמונה הזאת. לא משנה, בואו ניקח מישהו, מי רוצה שנתחקר אותו. כן, מה אתה אוהב יותר? אתה יודע למה אתה אוהב יותר את זאתי? אני אוהב את זאתי שם. לא, אני מכיר אותה, אני זווה את זה. אני אוהב את זאתי. לא בחרת אותה. טוב, בסדר, חכו. בואו נדבר למה אתה אוהב יותר את זאת ולא את זאת. מה זה אומר לך? כי זאתי...
יש יותר ציורים. שב רק תקשיב, שב עם הפנים, או שב טיפה לשם שתסתכל, תתבונן. בוא ננסה להתבונן. זאת יותר ציורית, היא כאילו יותר טבעית לי. אוקיי. זאת יותר... יותר טבעית לך? קרה. תמונתית, קרה יותר. אוקיי. מתכתית יותר. זאת יש לצבעים חמים קצת יותר. ולמה את זה אתה... אז מה? אז אני אוהב... זה לא חמימות. זה הסיבה. נכון. אוקיי, ואז מה? בסדר, בסדר. רגע, רוצה נחיל. אז רגע, אז מה אמרת? אז בעצם אמרת... אז מה אמרת? אמרת, אני אוהב את התמונה הזאת יותר מזאת, כי... היא יוצרת בי איזו חוויה של איזו קצת יותר חמימות, יותר טבעיות, יותר משהו כזה, יותר בכיוון הזה. אוקיי, אוקיי. וזאת פחות. וזאת פחות. אוקיי, אז למה בעצם, ולמה זאת יוצרת אצלך ככה וזאת יוצרת ככה? כי יש פה את העניין הזה של הציור עצמו, שהוא יותר ציור טבעי, הוא לא צילום, זה רק פסה. אוקיי. והצבעים, כמובן. יותר חמים. עכשיו בוא נחשוב, עכשיו, מה את אוהב בזאת יותר מאשר בזאת? מה את אוהב בזאת יותר מאשר בזאת? בזאת יותר. כי אם לא היית אוהב בזאת שום דבר, לא, היית הרבה משהו. לא, היית הרבה. אני אוהב את ה... מה יש בזאת שאין בזאת? יש בה משהו יותר חדשני כזה, יותר מודרני. אוקיי, יפה. ראיתם איך זה עומד? עכשיו, מה זה אומר? שהוא מצד אחד רוצה לחוות שהוא מודרני, ומצד שני הוא רוצה לחוות חמימות, אבל מה הוא רוצה יותר? חמימות. למה? כי זה הוא אמר קודם. כן. זה כל הסיפור. עכשיו בוא נעשה על מישהו אחר. עלייך, מה אתה אוהב? רגע, לא, לא. אתה אוהב בזה משהו ובזה משהו, כי אתה רוצה אצלך להיות בחוויה כזאת ובחוויה כזאת. את החוויה הזאת אתה אוהב יותר, כי כששאלנו אמרת שאצל אתה אוהב יותר. אז יותר דומיננטי. בוא נדבר עלייך, למה את אוהבת את זאת ולא את זאת? בוא נדבר, מה את אוהבת בתמונה הזאת? שדווקא בגלל שהיא כזאת בלי הרבה רגשות. אוקיי, אוקיי, ומה זה מייצג עבורך? אבל שימו לב, אצלה התמונה הזאת מייצגת, אין הרבה רגשות. למה אין הרבה רגשות? כי... לא, למה התמונה הזאת... יותר, בעיניי יותר... לא, לא. למה היא רוצה לסורים יותר רגשות? כן, למה? מה גורם לך למישהו? אה, לא... שש. את רוצה לחוות שחרור מהרגשות, ולכן את מתחברת לתמונה הזאת כי היא פחות רגשות. היא לא מריסה, אז היא כזאת יותר... כי יש בה... לוסית. והיא כזאת אוויר יותר אווירית. כי יש בה פחות צבעים, נכון? כאילו זה כבר שם. כן, ויש יותר לא... עכשיו בואי תנסי להפוך את זה. למה בן אדם... שימו לב למשהו מעניין. היא אמרה שהיא אוהבת את התמונה הזאת בגלל שיש בתמונה הזאת פחות רגשות. נכון? עכשיו, למה בן... עכשיו, בוא נעשה את זה הפוך. בן אדם שרוצה להרגיש פחות רגשות יכול לשנוא את התמונה הזאת. למה יש את הספל הפוך? לא סיימתי. חכי לפני לסבך. בוא אני אסבך לך את זה יותר. אני מסבך לך את זה כבר יותר. תסבירי לי למה בגלל שאת רוצה להרגיש פחות רגשות, למה בגלל זה הייתה אפשרות שתסנאי את התמונה הזאת? למה התמונה הזאת יש בה יותר רגשות מהתמונה הזאת? לא, זה הקטע. שנייה, לא סיימתי מה שמעתי קודם. מצד אחד יש פה חוסר רגשות, מצד שני יש פה קיצוניות בצבעים, שהם יותר ברורים, נגיד האדום, מול הלבן. זאת אומרת, יותר קיצוניות, אין הרבוביה של המון... זה יותר דיכוטומי כזה, חד. ואז מה זה אומר? החדות הזאת. כי? זה יותר ברור. זאת אומרת שאת אוהבת, את בחיים של החובה שחסר לך בהירות, ולכן את אוהבת את התמונה הזאת כי יש בה יותר בהירות. כן. אוקיי, אבל אני שאלתי שאלה אחרת. התמונה הזאת, בואי נעשה את זה עכשיו הפוך. היא אמרה, בעד התמונה הזאת בהירות, ופחות רגשות. עכשיו בוא נעשה הפוך. בסדר, פחות בלגן רגשי. עכשיו בוא נעשה את הפוך. למה בתמונה הזאת יש יותר בלגן רגשי ופחות בהירות, ובזאת יש יותר... יש פחות... יש באחידות, ופה יש יותר פרטים. לא, בוא נחשוב. אפילו בוא נדבר... רגע, אז בוא ניקח דבר ראשון. בוא נתחיל מהנושא של הרגשות. היא אומרת שבזה יש פחות רגשות ביחס לזה. נכון? אוקיי. זה משאירה. למה אפשר להפוך את זה? למה אפשר להגיד שפה יש פחות רגשות ופה יש יותר רגשות? למה? פה אפשר להגיד שהרגש יותר חד, יותר ברור, יותר בולט ונוכח.
פה יש פחות, היה אפשר להסתכל על זה הפוך, היה אפשר להגיד שפה יש פחות רגשות, למה? כי הרגשות הן לא חדים, יש פחות קונטרסט של הרגשות. פה יש לך קונפליקט, לבן, סדור, נכון, אין לך הרבה רגשות, אבל כל רגש הוא חזק. לעומת זאת היה אפשר להגיד, תראה, פה יש פחות רגשות, כי הכל מתמזג, יש פחות... זה. אפשר להגיד כל דבר על שניהם. כן. זה אותו דבר שאומרים על זה. אני אבל רוצה שהיא תבין את זה. ואז היא תתחיל לאהוב גם את זה, מאותו סיבה שאוהבת את זה. מאותו סיבה שאוהבת את זה, היא תוכל גם לאהוב את זה. ואתה זה אופי. אה? אני לא אמרתי שם על זה. רוצה שתגיד. בשביל זה אנחנו מסבירים. אני רוצה שתראי, שתביני איך המוח שלך עובד. אם תביני למה את אוהבת את זה, תצליחי לאהוב גם את זה. למה את אוהבת את זה? כזאת אומרת, בזה יש פחות צבעים, זה פחות רגשות. אבל מצד שני, יש פחות רגשות ויותר קיצוניות, אני אוהבת את זה. בואי נדבר על הצד של הרגשות. את אוהבת את זה כי בזה יש פחות רגשות בעינייך. לא, פחות, לא הגדרתי את עצמי טוב בהכנה. פחות טיפול רגשי. יש שם יותר, כמו שאתה הגדרת. בעיניי, פה יש יותר בלבול רגשי, פה פחות. את יודעת למה? למה? כי פה יש הרמוניה, מלא צבעים, פחות בלבול רגשי. פה יש מלא בלבול רגשי. שחור לבן אדום, תסתכלי. שחור לבן אדום. בן אדם מבולבל, רגע, אני שחור לבן אדום. אבל בעיני אדם אחר, הוא יכול להגיד שזה יותר רגוע. נכון, אני רק רוצה שהיא תבין שיש שתי אופציות. את יכולה להגיד, פה יש זרימה של צבעים. אני יכולה להגיד, אבל אני לא חווה את זה. אני לא אמרתי שאת חווה את זה. אני רוצה שתביני איך המוח שלך עובד. למה את חווה, בוא נשאל אותך, למה את חווה שפה יש פחות בלבול של רגשות? כי... זהו. לא, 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 יפה, יפה. אז עכשיו אנחנו נבדוק למה. זו בדיוק של למה, כי... למה? כי מה יש בזה? תביאי, תעשי השוואה, מה יש בזה? ביחס בזה. למה בזה? תחשבי שזאת... אני אמרתי לך, פה אני... ההרגשה, כשאני מסתכלת על זה, עולה בי הרגשה. יפה, ועכשיו השאלה שאנחנו שואלים, זה למה עולה בך הרגשה? אתה עלי, שאני מביא להרגשה. למה עולה בי הרגשה? הזאת. הזאת. כי מה יש... מה אם היינו משנים בתמונה הזאת, לא הייתה לך את הרגשה הזאת. הייתה לי את הרגשה של זאת, כאילו? לא, אז הנה. עד עכשיו רואה על התמונה הזאת, את רואה אותו, את חווה רגש. כן. מהו הדבר בתמונה הזאת שאם אני אשנה אותו, לא תחווי את הרגש הזה, תחווי רגש אחר. תוסיף פה עוד צבעים, או תטשטש את ה... צבעים. או תטשטש את ה... או תטשטש את הבהירות הזאת, את הקווים החדים. זאת אומרת שבגלל שיש קונטרסט חזק בין הרבה צבעים, זאת חובה סדר. כן. בסדר. בגלל שיש קונטרסט, כן, נכון. זאת הסיבה, זה לא מיסטיקה. סיבה. לך אסוציאטיבית מתחבר פחות צבעים, יותר שקט. בעין. ודבר נוסף, מתחבר לך חדות. זאת אומרת, הוא לא מעורבב, הוא חד, הוא יודע מה הוא רוצה. כן. יפה. אבל לעומת זאת, אפשר גם להסתכל הפוך על אותו דבר. מה זאת אומרת? זהו, אני... אני לא אומר שאתה מצליחה, אני רק אומר שתביני שאפשר גם הפוך. אפשר להגיד...